תודה רבה לחברת יוניק, נהננו מכל רגע ורגע. אלון מעולה, אוכל מעולה, תודה רבה. אחרי כל הלבטים שלנו, בקשר לקורונה והדאגה, כולנו נהנים, יש כאן שירות אדיר, הכל מקסים, הכל מוסבר, הכל מודרך, הקפריסאים מדהימים, בבית מלון כשר, אוכל טעים, מגוון, הכל נקי ומסודר, הטיולים ברמה גבוהה, הכל מתומצת בדיוק לפי השעות, לפי הימים, כמו שצריך. אז כולנו נהנים, אנחנו באנו משפחה גדולה. מאוד נהננו בטיול בחברת יוניק. האמת שכל הזמן היינו בפעילות, סביב השעון, אם זה טרקטורונים, אם זה שייט, אם זה פארק מים מטורף, אוכל כשר שזה הכי חשוב. מאוד מאוד מומלץ למשפחות. היה לנו כיף בכל החופשה, עם הטיולים, הטרקטורונים, השייט, פארק מים והכל. היה מצוין, ארגון למופת, אטרקציות שוות, לכו על זה.